עם כל הכבוד לליטא ולעובדה שמדובר בביקור ראשון של ראש ממשלה ישראלי במדינה, העיניים של נתניהו בביקור הזה היו נשואות גם לבלגיה, לבריסל, בירת האיחוד האירופי. Unabashedly asked the help of my friends here in making correcting what I think is a distorted position, a distorted view on Israel in the EU. במסגרת הפגישה של ראש הממשלה עם שלושת ראשי המדינות הבלטיות, ליטא, אסטוניה ולטביה, שוחחו הארבעה על שיתוף הפעולה בין המדינות, אבל גם על המזרח התיכון ובעיקר איראן, כולל מצגת שהוצגה למדינות בנושא הגרעין האיראני. The nuclear deal with Iran threatened Europe as well, because it didn't really stop the race to a nuclear weapon. In fact, it enabled Iran to pursue the enrichment of uranium unlimited. I think that the decision yesterday by the EU to give 18 million euros to Iran is a big mistake. It's like a poison pill to the Iranian people and to the efforts to curb Iranian aggression in the region and terror beyond the region. מה שמטריד את ראשי המדינות הבלטיות, ליטא, אסטוניה ולטביה, הוא כמובן רוסיה של פוטין, ועיתונאית מקומית ניסתה להבין מראש הממשלה מה עמדתו בנושא. האם הוא רואה בפוטין אויב או ידיד? We obviously would like to see the relationship strengthened by common agreement on everything, but this is unrealistic in today's very complex world. And yet we agree on many things. This has not involved any kind of clash between us and Russia, and that's for the good. אבל עם כל החיבוק החם מצד המדינות הבלטיות, והעובדה כי בשנה הבאה הם צפויים להגיע לירושלים, השלושה הבהירו כי ההכרה בירושלים בירת ישראל אינה נמצאת כרגע על השולחן. בישראל מסכמים את הפגישה כהצלחה ומקווים כי המדינות אכן ימנעו החלטות אנטי-ישראליות באיחוד האירופי. אבל זה בישראל יודעים, רק הזמן יגיד. עמיחי שטיין, ליטא.